הלו? איפה אתה? אתה פה? הבנק שלכם לא פה בשבילכם? מה, על כל דבר קטן אתם מחכים לבן אדם? הבנק שלכם מטרטר אתכם לסניף על כל שטות? הבנק שלכם חוזר אליכם אבל בתכלס לא מטפל? אז הבנק שלכם לא פה בשבילכם. הלו? איפה אתה? אתה פה? הלו? איפה אתה? אתה פה? הלו? איפה אתה? אתה פה? לאומי פה. בכל מקום שתרצו, יש יותר נוח מזה? פה לא רק קונים, אלא אשכרה פותרים כל פנייה. פה אתם בוחרים מה שנוח לכם, בן אדם או דיגיטל. ואפשר אפילו לחתום דיגיטלית באמצע פרסומת. שנייה רגע. בקיצור, לאומי הכי נוח. אבל אל תאמינו למי שטרסה רקדנים ורקדניות נושאים אותו על כפיים. תבדקו. הלו? איפה אתה? אתה פה? פה. לאומי, הכי נוח.